היי חברים וברוכים הבאים לפודקאסט שעה באוויר. הפודקאסט שבו אני מדברת על נושא היום יום כפי שאני רואה אותם עם טיפים שמחברים את הכל לכסף גוף נפש. והיום נדבר על נושא שמלווה את כולנו גם אם לא תמיד אנחנו שמים לב אליו. אפקט ההמון או כפי שמכנים אותו אפקט העדר. אז מה זה בעצם אפקט ההמון? במילים פשוטות, זו הנטייה שלנו לחקות את ההתנהגות או האמונות של אחרים, במיוחד בקבוצות גדולות. תארו לעצמכם שאתם הולכים ברחוב ורואים המון אנשים מסתכלים למעלה. מה הדבר הראשון שתעשו? נכון. גם אתם תסתכלו למעלה, זו בדיוק הנקודה. אנחנו מושפעים ממה שאחרים עושים, לפעמים בלי לחשוב פעמיים. אבל זה לא נעצר שם. אפקט העדר, אפקט ההמון משפיע על ההחלטות שלנו, על הדעות שלנו, על איך שאנחנו מרגישים לגבי עצמנו ואיך שאנחנו מתנהלים בחיים. ואיך זה מתקשר לכסף גוף ונפש, ניגע גם בזה. אז בואו נראה מה הבעיות המרכזיות שנופעות מאפקט ההמון. אחד מהם זה איבוד הביטחון העצמי. תארו לעצמכם שאתם יושבים עם חברים בבר, וכולם מתחילים לדבר בהתלהבות על סדרה חדשה שכולם צופים בה. כל אחד תורם משהו לשיחה. אחד מדבר על הפרק האחרון, השני על השחקן האהוב עליו, והשלישי כבר רואה את העונה השנייה. ואתה, את, בכלל לא שמעתם על הסדרה, וככל שהשיחה נמשכת, אתם מתחילים להרגיש מנותקים. לאט לאט עולות התחושות שאולי אתם מפספסים משהו, ואולי יש בכם איזשהו חוסר. זו תחושת חוסר ביטחון קלאסית שנובעת מאפקט ההמון. זה יכול להיות גם טרנד אופנתי, אבל אתם לא מתלהבים מאותו מוצר. פתאום אתם מתחילים לחשוב שמשהו לא בסדר אצלכם. אולי אתם לא בסדר, והמוצר מאוד בסדר, וזה בהחלט מערער את הביטחון. בעיה נוספת של אפקט העדר זה קבלת החלטות לא רציונליות. חשבתם פעם למה קניתם משהו רק כי כולם מדברים עליו? אולי זה היה גאדג'ט או בגד שפתאום כל החברים לובשים. אותו הדבר קורה גם בהחלטות משמעותיות יותר, כמו למשל השקעות במטבעות דיגיטליים, זה מאוד אין. האם בחנתם לעומק? האם למדתם את זה? האם אתם מבינים מהסיכונים או שישר אתם רצים להשקיע? בחירת מסלול לימודים, כמה אנשים למדו פה דברים שהם לא באמת מה שהם רצו, כי האמא רצתה, האבא רצה, כולם הלכו, זה נחשב יוקרתי, זה לא מה שהם אוהבים, והרבה פעמים אחר כך הם עוזבים את אותו דבר שהם למדו, או יש להם תעודה, והולכים לעסוק במשהו אחר לגמרי. יש גם את הטרנד המטורף הזה של רכישת סמארטפונים חדשים, כל כמה חודשים, כל פעם שיוצאת מהדורה חדשה, כולם מדברים על הדגם החדש, כמה שהוא מהיר, כמה המצלמה שלו יותר טובים. ויש אנשים שממש כל פעם שיוצא משהו מהדורה חדשה, הם קונים אותה. ואנשים אחרים שמתפתים לקנות את אותה מהדורה חדשה. אבל אחרי שבועיים הם מבינים שאין באמת הבדל משמעותי, והטלפון הישן שלהם היה מספק את אותו דבר באותה מידה. זו דוגמה קלאסית לאיך אפקט ההמון גורם לנו לקבל החלטות שמבוססות על לחץ חברתי, ולא על מה שאנחנו באמת צריכים. בעיה נוספת של אפקט העדר היא תלות יתר. במנהיגים, בבוס, במנהל, יש לנו נטייה ללכת אחרי מנהיגים קריזמטיים, בין אם זה בעבודה, בפוליטיקה, בחיים האישיים. הבעיה מתחילה כשאנחנו מפסיקים לחשוב בעצמנו, ופשוט הולכים בעיניים עצומות אחרי מה שהמנהיג, הבוס, המנהל אמר. זה מסוכן כי זה יכול לגרום לנו לאבד את עצמנו בדרך. זה מזכיר לי, בעבודה הקודמת שלי, הייתה לנו פגישה צוותית שבועית, שבה תמיד דנו בפרויקטים ובאתגרים שאנחנו עומדים לפניהם. והבוס שלי היה מאוד מאוד קריזמטי, ותמיד היה ברור לכולם שהוא מכוון את השיחה לאן שהוא רוצה. פעם אחת הוא הציע רעיון חדש לפרויקט, ובאותו רגע כולם עיננו בהסכמה ונראו נורא נלהבים. עכשיו אני הרגשתי את הלחץ הזה להצטרף להתרגשות הכללית, אבל בפנים היה לי איזשהו ספק, לא הייתי בטוחה שזה מה שנכון לעשות, או הדרך שהוא מציע. שחשבתי לשתף את הדעות והספקות שלי, אבל כשראיתי שכולם כל כך מגובשים, ונראה שהם מסכימים פה אחד, העדפתי לשתוק. לשתוק. טוב, מאז כבר המובן שזה השתנה, אבל אז חששתי להיות זו שמפרה את ההרמוניה הקבוצתית. אחרי כמה ימים, כשהתחלנו לעבוד על הפרויקט הזה שהוא הציע, התחילו לצוץ כל מיני בעיות שלא חשבנו עליהן בזמן הפגישה.
אז הבנתי שבגלל התחושה המדומה של ההרמוניה, או תחושת ההרמוניה, אף אחד לא העז להביע דעה אחרת, וזה גרם לטעויות שכבר לא יכולנו למנוע אותן, אבל הן בהחלט היו נמנעות אם הקבוצה הייתה מביעה דעה ומחשבים צעדים יחד. הסיפור הזה מדגיש איך הרצון לשמור על הרמוניה בקבוצה יכול לגרום לנו לוותר על החשיבה הביקורתית, ולמנוע מאיתנו להצביע על בעיות או לחשוב על חלופות. היא גם מדגישה את המתח בין הרצון לשמור על אחדות ואפילו את חוסר הלגיטימציה להרהר או לערער, מהי עין, את דברי המנהל, הבוס, המנהיג, ובין הצורך להביע דעה עצמאית, גם כשזה לא נעים וגם כשיוצאים מול לדעת הרוב, בסך הכל זה יכול להיות סינרגיה נהדרת. אז הנה זו דוגמה. כשאת אפקט ההמון אנחנו מרגישים מאוד מאוד במדיה החברתית, הייתי קוראת לזה אפקט ההמון בסטרואידים. למה? כולנו מכירים את הפרסומות שאומרות, כולם קונים את זה, או המוצר שכבש את המדינה, וזה עובד, אנחנו מתפתים לרכוש דברים שאנחנו לא באמת צריכים. רק כי לכולם יש, רק כי נשארו 2 במלאי, נכון? מכירים את זה? והטרנדים הזמניים האלה מפתים אותם לרכוש דברים שלא באמת משנים את חיינו, לא באמת אנחנו צריכים, לא באמת יש לנו את הכסף אליהם. זה בדיוק אפקט ההמון בפעולה. אתם זוכרים את טרנד הרולה? אותו ממתק כזה שאוכלים אותו עם גלידה? אז זו דוגמה נהדרת, זה מוצר שעולה כמה שקלים, ואז כשהוא היה בטרנד הוא נמכר בעשרות שקלים. נוצר חוסר, הילדים והנוער קנו בכל מחיר, רק כדי להתנסות בו ולהיווכח שבעצם הוא לא משהו. אבל יצרו כזאת תעמולה במדיה החברתית ובטיקטוק ומשפיענים, שכל אחד היה חייב לקנות, לטעום, להתנסות, להגיד, וואו, אני קניתי, אני התנסיתי. ואני בטוחה שלכל אחד מכם יש את הסיפור הזה שהוא התפתה לרכוש משהו בגלל הפרסום. הכל כך טוב במדיה החברתית. ובסוף התגלה שהמשהו הזה לא כמו שהציגו אותו, לא בדיוק. תכתבו לי על המקרה שלכם. אז בואו נבין למה בעצם כל זה קורה. למה אפקט העדר, אפקט ההמון קיים. זו תחושת ההרמוניה הזאת. זה מדהים איך אנחנו בני האדם נמשכים לתחושת השייכות לקבוצה. זה נותן לנו הרגשה נעימה של ביטחון ושקט פנימי. לדעת שאנחנו לא לבד, שאנחנו חלק ממשהו גדול יותר. זה כמו שאתם נמצאים בהופעה ענקית, כל הקהל שר ביחד, כולם מתואמים, אתם מרגישים כמו חלק מאיזה מכונה ענקית שפועלת בהרמוניה, זה כמו גל של אנרגיה שעובר דרככם וזה פשוט ממלא מבפנים. ויש לזה בהחלט המון יתרונות, יש לזה השתייכות לקבוצה מספקת תחושת ביטחון ויציבות, זהות קבוצתית יכולה לחזק תחושת שייכות ומטרה, קבוצות יכולות להשיג יעדים שיחיד לא יכול, או שהוא יכול, אבל זה ייקח לו יותר זמן. קבלה חברתית מחזקת את הערך העצמי, הקבוצה יכולה לדחוף אותנו להשיג יותר. קבוצות מספקות רשת תמיכה חיונית ברגעי משבר. בהחלט דברים חיוביים וחיוניים שאנחנו רוצים להשתייך, זה נותן לנו הגנה. אבל יש לזה גם צד פחות נוצץ. לפעמים מתוך הרצון הזה של להיות חלק מהקבוצה, אנחנו מוותרים על חלקים מעצמנו. אנחנו מתחילים לחשוב כמו כולם, להתנהג כמו כולם. הזהות האישית שלנו מתערבבת בזהות הקבוצתית. זה כמו לעטוף את עצמנו בשכבה דקה של ביחד, שמכסה על האני האמיתי שלנו. מכסה על האמיתי, כמו איזושהי מסכה. אנחנו מרגישים הרמוניה, אבל היא בעצם מדומה, כי אנחנו מקריבים את המחשבות, הדעות, הערכים שלנו, רק כדי להרגיש חלק. יותר מזה, כשאנחנו חלק מקבוצה, יש לנו נטייה פחות לחשוב באופן עצמאי. אנחנו מתחילים לסמוך על הקבוצה שתוביל אותנו, לפעמים בעיוור, ולא תמיד מפתחים
את החשיבה הביקורתית שלנו. זה יכול להיות מסוכן, כי אנחנו עלולים לאמץ רעיונות או פעולות שלא באמת תואמות את מה שאנחנו מאמינים בו, או את מי שאנחנו. אז הצד הפחות נוסץ, הסתמכות יתר על קבוצה, עלול לפגוע ביכולת לפתור בעיות באופן עצמאי, זה עלול לטשטש את הזהות האישית והייחודית שלנו, לחץ להסכמה עלול לדכא רעיונות חדשניים ויצירתיים, זה הישארות באזור הנוחות, והיא עלולה למנוע צמיחה והתפתחות אישית, ויתור על חשיבה ביקורתית עלול להוביל לקבלת החלטות לקויה, כמו הדוגמה הזאת של הבוס. חוסר בגיוון דעות עלול להוביל לחשיבה צרה ולחוסר הבנה של נקודות מבט שונות. הסתמכות יתר על מוטיבציה חיצונית עלולה לפגוע ביכולת ההנאה העצמית. אני אתן לכם דוגמה. פעם הוזמנתי לטיול עם קבוצה גדולה של חברים, היינו בערך 10 אנשים, ויצא לי למסע של יומיים. לרובם זו הייתה התלהבות גדולה, אבל אני לא כל כך אוהבת מסעות הליכה ארוכים, בלינה בחוץ, והתלבטתי אם זה באמת מה שאני רוצה לעשות. אבל לא רציתי לקלקל את האווירה הטובה, והזמינו אותי ושמחו שאני באתי, אז שתקתי והלכתי עם כולם. ביום הראשון, לפחות בהתחלה, היה סבבה, נהניתי, אבל אחרי הקילומטר ה-15 הרגשתי שאני לא באמת נהנית. כולם מסביבי נראו מרוצים, והגענו לינת לילה, וכולם בסבבה, ורק אני חשבתי איך אני עוברת את המסלול שמחר, איך אני מגיעה הביתה. אבל לא רציתי להיות זו שמקטרת, אז המשכתי את המסע עם חיוך מזויף. רק בסוף המסע שחזרנו הביתה, הבנתי כמה התעקשתי להיות חלק מהקבוצה, על חשבון הנוחות והרצון האישי שלי. זה היה רגע שהבנתי את תחושת ההרמוניה המדומה. לכאורה הייתי חלק מקבוצה מגובשת ומאושרת, אבל בפנים הרגשתי זרות וקונפליקט אישי. ומאז אני מאוד אוהבת הליכה בערים, אבל עד 9 קילומטרים אני נהנית. מעבר לזה, זה הופך להיות עבורי נטל. אז אם אתם רוצים להזמין אותי לטיול, עד 9 קילומטרים. ועכשיו אתם בטח שואלים את עצמכם, טוב לימור, אז איך מתמודדים עם כל זה? מה הכלים שאת יכולה לתת? השבוע ראיתי משפט שמתמצת את הכל. I don't want you to think like me, I just want you to think. אני לא רוצה שתחשבו כמוני, אני רק רוצה שתחשבו, פשוט להשתמש בראש, בחשיבה, בהיגיון העצמי, לפתח חשיבה ביקורתית. כלומר, במקום לקבל דברים כמו שהם, או כמו שהם מפרסמים, או כמו שאומרים לכם, תשאלו שאלות. למה כולם עושים את זה? האם זה באמת טוב בשבילי? זה כמו חקירה קטנה שאתם עושים לפני כל החלטה. יש את 5 הלמה, 5 whys. בכל פעם שאתם עומדים לפני החלטה או מושפעים מהלחץ החברתי, תשאלו את עצמכם למה, 5 פעמים, כדי להגיע לשורש המניע. ככה תגלו אם זו החלטה שנכונה לכם, או סתם תוצאה של אפקט ההמון. בואו נראה דוגמה. נגיד שראיתי עכשיו במדיה החברתית נעליים, שהן עולות לי שוב ושוב במדיה החברתית, ואני מסתכלת עליהן, ואני חושבת לקנות אותן. אז אני אשאל את עצמי את 5 הלמה. כדי להבין את הסיבות העמוקות יותר לרצון לרכוש את הנעליים שראיתי במדיה. שאלה ראשונה, למה אני רוצה לקנות את הנעליים האלה? כי ראיתי אותן בפרסומת במדיה החברתית והן נראות ממש יפות ומודרניות. שאלה שנייה, למה זה חשוב לי שהן יפות ומודרניות? כי אני רוצה להרגיש אופנתית ועדכנית עם מה שאני לובשת. 3, למה אני רוצה להרגיש אופנתית ועדכנית? כי אני רוצה שיראו אותי כמישהי עם טעם טוב שמבינה בטרנדים ואופנה. 4. למה חשוב לי שיראו אותי כמישהי עם טעם טוב ומבינה בטרנדים? כי אני מרגישה שזה יכול לחזק את הביטחון העצמי שלי ולהשפיע לטובה על איך אחרים תופסים אותי. שאלה 5. למה אני מרגישה שהביטחון העצמי שלי תלוי באיך אחרים תופסים אותי? כי לפעמים אני מרגישה לחוצה להתאים את עצמי לציפיות של החברה מסביבי, במיוחד במדיה החברתית. באמצעות השאלות האלה, אפשר להבין שהרצון שלי לקנות את הנעליים נובע לא רק מאהבה לנעליים עצמן, אלא גם מהלחץ החברתי להיות אופנתית ומעודכנת ומהצורך בקבלה חברתית. הבנה כזאת עשויה לעזור לי להחליט האם רכישת הנעליים היא באמת מה שאני רוצה, או שהיא מושפעת מאפקט ההמון. שמתם לב על השאלות של הלמה? כל למה
מתבסס על התשובה של השאלה הקודמת. ואז מגיעים לנקודה. עוד כלי שאני מציעה לכם זה לערוך רשימות בעד ונגד. לפני שאתם מקבלים החלטה לקנות משהו, לשתף משהו, תכינו רשימה של בעד ונגד ותסתכלו על הנתונים בצורה אובייקטיבית. אם אני ממשיכה עם הדוגמה של הנעליים, אז בעד הנעליים יפות, אופנתיות, טרנדיות. נגד, הן יקרות, הן לא הכי נוחות, אוקיי? וזה יכול לעזור לכם להבין. עוד דבר שאתם יכולים לעשות, זה להכניס את זה לתקציב. אם נגיד יש לי תקציב ביגוד והנהלה, וחודש קודם כבר קניתי ביגוד והנהלה, ובזבזתי כבר את התקציב של החודש הזה. זאת אומרת, אין לי תקציב כרגע של ביגוד והנהלה, אז אני אומרת לעצמי, אני לא יכולה לקנות החודש. אם אני ארצה את הנעליים האלה, והן עדיין יהיו טובות ושוות, ואני ארצה אותם, אני יכולה לקנות אותם חודש הבא. אז הנה גם התקציב מכניס אותנו לחשיבה נוספת, להחלטה נוספת בקטע הזה. דבר נוסף שאפשר לעשות זה לחזק את הביטחון העצמי. כמובן, ככל שאנחנו מכירים את עצמנו טוב יותר, קל לנו לעמוד על שלנו בלחץ חברתי. אז תכירו מה חשוב לכם. תקבלו החלטות שמתאימות לכם, גם אם הן שונות ממה שאחרים עושים. אפשר לחזק ביטחון עצמי על ידי תרגיל המראה. כל בוקר תעמדו מול המראה ותגידו לעצמכם משהו חיובי על עצמכם. חיזוק עצמי קבוע יכול לעזור לנו לבנות את הביטחון לאורך זמן. אתם יכולים לקבל החלטות קטנות שיחזקו לאט לאט את הביטחון העצמי שלכם. להחליט החלטות, לעמוד בהן, ולאט לאט תעלו במורכבות של ההחלטות, להחלטות גדולות יותר. אז הנה, יש לכם עוד דברים. למידה. ככל שתדעו יותר, ככה תוכלו לקבל החלטות טובות יותר. זה יכול להיות קריאת ספרים, האזנה לפודקאסטים, כמו זה. או אפילו שיחות עם אנשים שונים מאיתנו, אוקיי? קורסים אונליין על חשיבה ביקורתית, ניהול עצמי וכדומה, אוקיי? תפתחו את הראש, תלמדו, השכלה, ידע, זה כוח. וכמובן, בואו נראה איך אנחנו מתמודדים עם השפעת המדיה החברתית. בפוסט הבא שאתם רואים, פרסומת או פוסט ויראלי, תעצרו לרגע ותחשבו, האם אני באמת צריך את זה? האם זה באמת יעשה את החיים שלי טובים יותר? או שאני פשוט רוצה להרגיש חלק מקבוצה? תחקרו, תעשו חקירה עצמית, תשאלו את השאלות, האם זה אמיתי? מה נכון בפרסום? תקראו את האותיות הקטנות, תגובות שיכולות לעזור. יש הרבה אנשים שאני רואה שמשתפים פוסטים. עכשיו, אני מכירה את הבן אדם, זה לא באמת הדעה שלו, אבל הוא משתף אותה. למה? הוא ראה הרבה שיתופים כאלה, הוא כבר מתחיל להאמין שזו האמת, אולי הוא שייך לאיזושהי קבוצה כלשהי, זה יכול להיות פוליטית, זה יכול להיות עבודה, זה יכול להיות חברתי. לכו למקורות מהימנים, תבדקו, תצליבו מידע, תראו איפה זה מתנגש לכם. אל תשתפו על עיוור, אל תעשו דברים על עיוור, אל תרכשו מיד, תחזיקו את כרטיס האשראי רחוק מהטלפון, עד כמה שאפשר, אל תנסו, תשכחו את מספר הכרטיס, וככה לא תהיו מושפעים מהמדיה. ואפשר לעשות גם דיאטת מדיה, לקבוע זמן מוגדר שבו אתם לא נחשפים לרשתות חברתיות ולפרסומות, כדי לשמור על בהירות מחשבתית. בכל זה ובהקשר הזה אני רוצה לתת מבט על הילדים בתוך אפקט העדר. הילדים של היום הם מאוד דעתנים, אבל כשהם מגיעים לגן, לבית ספר, הם לומדים להשתייך לקבוצה. ואז הם נדרשים לאזן בין הצורך להיות חלק מהחברה, לבין שמירה על הזהות האישית שלהם. והאיזון הזה הוא מורכב ועדין מאוד, כי ילדים במיוחד בגילאים צעירים נמצאים בתהליך של בניית הזהות שלהם, והקבוצות החברתיות שהם משתייכים אליהן משחקות תפקיד מרכזי בהתפתחות הזאת. השייכות לקבוצה נותנת להם תחושת ביטחון, קבלה, הכרה, גם למבוגרים. אבל היא עוזרת להם להרגיש שהם לא לבד בעולם, שיש להם חברים וחלק מקהילה. זה דבר שמחזק את הערך העצמי שלהם.
בנוסף, ילדים לומדים הרבה מהחברה, הם לומדים איך להתנהג, איך לחשוב, איך להתנהג בחברה, איך להתנהג בהרמוניה, מה הם יכולים לוותר על עצמם, מה נחשב נכון, מה לא. ואחד הפחדים הגדולים ביותר של הילדים, וגם של ההורים שלהם, זה שהילדים יהיו דחויים או מוחרמים על ידי הקבוצה. והחרם הוא חוויה קשה, כואבת, שמעמיקה את תחושת הבדידות והזרות. עבור ילדים, תחושת החרם יכולה להיות הרסנית, יותר מההתאמה החברתית עצמה. זאת אומרת, הם יכולים לשחק את עצמם ולהתאים את עצמם חברתית, בכדי שהם לא יהיו בחרם, כי החרם הוא הורס. ולכן הם מוכנים לעשות כמעט הכל כדי להימנע ממנה, גם אם זה אומר לוותר על מי שהם באמת. אבל כאשר הרצון להשתייך לקבוצה הופך ללחץ חברתי, כי כמה שהם דעתנים ועצמאיים, עדיין יש את ההשתייכות לקבוצה, וילדים עלולים לוותר על החלקים הייחודיים שלהם, על הערכים, הדעות, התחביבים, ואפילו האופי שלהם, רק כדי להתאים לציפיות הקבוצה. ובדומה למבוגרים זה ויתור על העצמי, אפילו באופן חלקי. עכשיו, הוויתור על העצמי יכול להביא לתחושת אובדן, בלבול, לירידה בביטחון העצמי בטווח הארוך. ילדים יכולים להרגיש שהם לא יכולים להיות הם עצמם, וגם זה עלול לפגוע ביכולת שלהם לפתח זהות חזקה וברורה. כי כשאני לא אני, מי אני בכלל? זה כאילו לשחק שאני מישהו אחר. זה קורה גם למבוגרים, אבל הדבר הזה של לשחק מישהו אחר גורם הרבה פעמים לדיכאון, כי אני חי חיים אחרים. זה לא הדעה שלי, זה לא מה שאני רוצה. כלומר, יש כאן דבר שמצד אחד אנחנו רוצים להשתייך לקבוצה, ואם לא נשתייך נחווה תחושת בדידות ואולי דיכאון. אבל גם מצד שני, אם אנחנו מאבדים את הזהות שלנו בתוך הקבוצה, אנחנו גם נחוש דיכאון ובדידות אחרי זמן מה, כי זה לא אנחנו ולא מי שאנחנו רוצים להיות. אז מה עושים? איזון. האתגר הגדול ביותר הוא למצוא את האיזון בין הרצון להיות חלק מקבוצה לבין שמירה על הזהות האישית. ילדים וגם מבוגרים, אוקיי? צריכים ללמוד שהאפשרות להשתייך לקבוצה לא חייבת לבוא על חשבון העצמי. ישנם קבוצות שמקבלות את הפרט כמו שהוא, מכירות בערך הייחודי שהוא מביא, וחשוב לעודד ילדים לחפש קבוצות כאלה, ולא להיכנע ללחץ להשתייך לקבוצה שלא מתאימה להם, או שמחייבת אותם לוותר על עצמם. ואנחנו ההורים המחנכים, יש לנו תפקיד מפתח בניהול הסיטואציה הזאת. אנחנו יכולים לעזור לילדים להבין את החשיבות של שמירה על האותנטיות שלהם, ולתת להם כלים להתמודד עם לחצים חברתיים. זה יכול להיות שיחות פתוחות על התחושות שלהם, פיתוח כישורי תקשורת ופתרון בעיות, הדגשת החשיבות של בחירת חברים וקבוצות שמתאימות לערכים ולצרכים האישיים שלהם. והכלים מעבר לשיחה בדיוק כמו אלה שאמרתי למבוגרים, לשאול שאלות, למה, לחזק את הביטחון עם דברים חיוביים, לבחון את אמינות ומהימנות המדיה החברתית, למידה מפתחת ומשכילה. וגם דוגמה אישית, כמו בכל דבר בחיים, דוגמה אישית היא הדרך הטובה ביותר ללמד ילדים, הורים ומחנכים שמפגינים ביטחון עצמי, שמירה על ערכים אישיים, ומציאת איזון בין התאמה לחברה לבין שמירה על העצמי, מעבירים לילדים מסר חשוב מאוד על חשיבות האיזון הזה. אז חברים, רגע לפני סיום, להיות חלק מקבוצה זה נהדר, אבל חשוב גם לשמור על הייחודיות שלכם, של הילדים שלכם. אפקט ההמון הוא חלק מהחיים שלנו, אבל עם מודעות, קצת מאמץ, איזון נכון, אנחנו יכולים להשתמש בו לטובתנו, מבלי לאבד את עצמנו בדרך. ואל תשכחו בפעם הבאה שאתם מרגישים שאתם נסחפים עם ההמון, קחו נשימה עמוקה, סגרו את המדיה, תחשבו על מה שדיברנו היום, תשאלו את עצמכם את השאלות, מה באמת נכון בשבילי, בשבילכם. ותודה שהייתם איתי במפגש מרתק של שעה באוויר, תכתבו לי מה חשבתם, ואם יש לכם שאלות אני אשמח לענות, ונתראה במפגש הבא של שעה באוויר. ביי!